אתה רוצה גם? עמם? אני אעשה לך עמם. אני אעשה לך עמם. עמם. עמם בומבון. מה אתה רוצה? מה אני אעשה לך עמם? אתה רוצה עמם? אני אביא לך עמם לאכול? מה בא לך לאכול? ויש לנו מלא דברים טובים. מה אני אביא לך? מה אני אביא לך עמם? מה תושי קטן? מה נביא לך? איך סבתא? תגידי לי. נביא אותי. את מבינה אותי סבתא? את מבינה? כן. אני עושה לי כאן עם הראש. אני רוצה נשיקה. כן. אתה אוהב עם בצל, עגבנייה, הכל? לא, כלום. למה? רק זק וזהו. בלי כלום? זה הכי טעים. לא, אל תצלם אותי. לא, באמת אל תצלם אותי. אני נראית על הבנים. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה?